אנחנו ממשיכים לחלק השני של המפגש. פתחתי ואמרתי שהיום אנחנו נדבר על אוספים במובן הרחב, ואם בחלק הראשון דיברנו על האפשרות של ספריית בית הספר גם להיות אולי מעין סוג של ארכיון קהילתי או מקום שיכול להכיל אוסף של קהילה, מעבר כמובן לאוסף הספרים, אז עכשיו אנחנו, אני חושבת, הולכות לדבר, הולכים לדבר על על אותו אוסף ספרים של הספרייה שנמצא שם בכל מקרה, ממה הוא מורכב, והאם הוא יכול להכיל אוסף בתוך האוסף של סוג מסוים של ספרים, במקרה שלנו ספריית קומיקס. אני מאוד מאוד שמחה שאנחנו מארחים על מיכל פז קלפ, שהיא אולי האדם המושלם ביותר שיכול לדבר על אוסף ספרי קומיקס. בעבר לקומיקס, היא גם מתרגמת, והיא עורכת ספרות הילדים הנוער והקומיקס בהוצאת כתר, והיא עבדה מאוד מאוד קשה בשביל המפגש הזה, אז אני ממש מודה לך, מיכל, על זה שהסכמת לדבר, וגם בהתראה קצרה. ואני חושבת שזו זכות מאוד מאוד גדולה לפגוש אותך. אני חושבת שהנושא של ספרי קומיקס הוא נושא שמעסיק מאוד את הספרנים והספרניות, והוא משהו שהיום התלמידים מאוד מבקשים אותו, שואלים עליו, מודעים אליו, בכלל כל המודעות לספרות קומיקס היא תחום עולה, וספרות בתי הספר כמובן נדרשות לשאלות שזה מעורר, וזה מעורר הרבה מאוד שאלות. אז תודה רבה שבאת, וכמובן אתן מוזמנות, מוזמנים לכתוב שאלות בצ'אט. אנחנו נשאיר גם זמן בסוף ממוקד לשאלות, אבל גם תוך כדי אפשר לשאול, ואני אפריע או אשוחח עם מיכל במידה וזה יהיה משהו שדורש גם להתערב תוך כדי. אז מיכל, המון המון תודה. בשמחה, אהלן, שלום לכולם. אז באמת, כמו ששלומית הציגה אותי, מיכל, אני עורכת ספרי ילדים ונוער וקומיקס כבר המון המון שנים. הייתי בכנרת, ו כשהייתי בכנרת התחלתי עם כל הקווסט הזה, עם כל המסע הזה שהפך להיות המסע קומטה של החיים שלי, של להביא קומיקס לישראל. זה התחיל מבום ויומנו של חנון וקפטן תחתונים ואבטאר, וזה ממשיך היום לדברים אחרים. היום אני עובדת, כבר 3 שנים אני בכתר, שבאמת קומיקס, למה הוא כל כך חשוב בעיניי? אני חושבת, אני הגעתי לעיסוק שלי מתוך רצון מאוד גדול, אהבה גדולה מאוד מאוד לספרים ולספרות ולילדים, ומבחינתי המטרה שלי היא להביא לכך שהילדים יקראו, שהילדים יבינו עד כמה כיף לקרוא, עד כמה פעולת הקריאה היא פעולה מהנה ומתגמלת ומעניינת, ושכדאי לעשות אותה. ובשביל שאנחנו נגיע למצב הזה שאדם קורא בגלל שהוא חושב שנחמד לו, אנחנו יודעים שאנחנו עושים בשעות הפנאי שלנו, אנחנו עושים מה שנראה לנו שיהיה לנו נעים, שיהיה לנו כיף לעשות. ובשביל להגיע למצב שבאמת הקשר האינסטינקטיבי בין ילד לבין קריאה יהיה של, זו פעילות מענה ונחמדה שכדאי לי לעשות, אז אנחנו צריכים לבנות חוויה חיובית סביב הקריאה. עכשיו, זה מאוד מורכב, כי כשילד מתחיל לקרוא, יש לו כל מיני שלבים, והשלבים הראשונים, עד שלומדים לקרוא, לומדים את הפעולה הזו, המוח מבין איך לקרוא, זה עשוי להיות מאוד מאוד מתסכל, זה לוקח זמן, הרבה פעמים היכולת שלנו לקרוא פיזית היא לא מספיק מפותחת, לא מפותחת ביחס לסיפורים שאנחנו כבר מסוגלים ורוצים לצרוך. ואז זה יוצר איזשהו תסכול, שלא לדבר על כל הפן הלימודי שמוביל לזה שכן מכריחים לקרוא בכיתה, לא מכריחים לקרוא בכיתה, כל ההקשרים הלא נעימים האלה, ומול כל אלה אני כעורכת ספרי ילדים מנסה לפעול, ומבחינתי אחד הגורמים החשובים בתוך כל המערך הזה הוא אתם, המורים, הספרנים, אותם מבוגרים שמגישים לילדים את הספרים,
ולכן זה מבחינתי זו שמחה גדולה וכבוד גדול, ואני נורא נורא שמחתי כששלומית פנתה עליי בשאלה אם אני אוכל לדבר איתכם, כי אני חושבת שאתם שותף נורא נורא חשוב בתוך כל המערך הזה של יצירת ספרים לילדים ושל בחירת ספרים לילדים והבאת ספרים לילדים וההיכרות הזו שלהם עם הספרות. אז עכשיו, אז באמת אני התחלתי את המאבק הזה שלי, את הדרך הזו שלי בבחירה של ספרי קומיקס, כי אנחנו עוד מעט נדבר על למה אני חושבת שקומיקס הוא ז'אנר חשוב וכולי, ובהמשך המשכתי גם עם אוצרות של תערוכות, וגם לאחרונה הבייבי האחרון שלי שנולד ממש השנה, אבל התחיל לפני כמעט 3 שנים, זו ספריית הקומיקס בבית אריאלה, אני מניחה שלפחות מקצתכם שמעתם עליה, זה איזשהו פרויקט מאוד שאפתני שהתחיל מחלום, והפך למשהו שהוא קורה היום ורק הולך וגדל, וזה באמת בגדר נס. הקמה של אוסף, שהוא אוסף של ספרי קומיקס, שלא מתבייש לומר, אני מתמקד בספרי קומיקס, ואני יודע שהקהל אוהב את ספרי הקומיקס, ואני רוצה אותם, את הקוראים שיבואו ויהנו מהספרים אצלי, ועל זה אנחנו נדבר היום, אוקיי? על למה קומיקס, מה זה אומר וכולי. ברשותכם אני אשתף מסך, אוקיי? אוקיי, אתם רואים? כן, זה בסדר, זה מספיק גדול, אפשר... כן? זה מצוין. יופי. אז אתם רואים, השקעתי, אפילו בדקתי מה הדיווי של קומיקס, כדי להיות זה. אז כן, אז בשביל מה בכלל צריך ספריית קומיקס? מה זה ספריית קומיקס? בשביל מה צריך אותה? מה זה אומר בעצם? אז סתם בשביל לסבר את האוזן, כשאנחנו מדברים על קומיקס, הקומיקס הראשון, שבאמת הקומיקס המשמעותי הראשון שפעל באירופה, תמיד אני, כשאני מרצה על קומיקס הזה, אני פותחת את זה בשאלה, אף אחד לא מצליח למצוא את התשובה, אני נותן לכם פה את התשובה מלכתחילה, מקס ומוריץ הוא אחד הקומיקסים הראשונים, אפשר להגיד שהוא קומיקס מאוד מאוד משפיע, כי הוא השפיע גם על העיתונות האמריקנית. עכשיו אתם תגידו, מה הקומיקס בזה? זה יש פה טקסט, יש פה איור, איפה, למה זה קומיקס? אבל זה בדיוק זה, כי קומיקס למעשה, אנחנו מדברים על רצף של תמונות וטקסט, שיחד יוצרים נרטיב חדש, נרטיב סיפורי. אוקיי? בהתחלה הטקסט ליווה את הדימויים, בהמשך הוא נכנס לתוכם, זה הלך והתפתח, אבל זה באמת היה המקור. אז זה, ואתם רואים, אנחנו מדברים על המאה ה-19, וגם בישראל היו קומיקסים יחסית מזמן, אנחנו כל הזמן חושבים שאין קומיקס בישראל ולא עושים קומיקס בישראל וישראלים לא קוראים קומיקס וכולי, והנה, כבר ב-1935, עוד לפני שהייתה ישראל, עוד לפני שהייתה מדינת ישראל, כבר היה פה קומיקס ישראלי, אז יש את מיקי מאו ואליהו, ושנה אחריו הגיע אורי מורי, אוקיי? הקומיקסים האלה גם באותו מבנה של איורים מלווים בטקסט, אורי מורי למשל, זה ממש דוגמה מעניינת, כי קודם היו האיורים ורק אחר כך הצטרף הטקסט, וכך נוצר הסיפור. ובאמת עכשיו הקומיקסים האלה למעשה נוצרו כי אושיות התרבות שניסו ליצור פה תרבות יהודית ישראלית ותרבות בשפה העברית ניסו למצוא איזושהי דרך לכבוש את ליבו של הקהל הצעיר והם מצאו אותה דרך הקומיקס, כי הם הבינו שהקומיקס הוא מדיום שמאוד מדבר לקוראים צעירים, מהמון המון סיבות, ולכן באמת זה מדיום שפרח בעיתוני הילדים, הוא פרח גם, לא רק בארץ, הוא פרח גם בחול, אנחנו עוד מעט נגיע באמת לצורה מאוד מעניינת, לאחד הקומיקסים החשובים שנוצרו, ושמאוד מאוד השפיעו על ה... על הז'אנר הזה. עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים לדבר על ספריית קומיקס, ומה עושים, ואיך היה, ומה זה קומיקס וזה, אז דבר ראשון, אני בדרך כלל שומרת את זה לסוף, את מה שאני מראה לכם עכשיו, אבל הפעם
אני החלטתי שאני מראה לכם את זה על ההתחלה. קודם כל, כי אני יודעת שזה הכי מעניין אתכם, וחוץ מזה, כי אני רוצה שתבינו שיש לנו על מה לדבר, אוקיי? שזה לא מדובר בעכשיו שלושה ספרים, נעשה חצי מדף ונמלא אותו בחוברות צביעה בהמשך, כי אין לנו מה לשים. שימו לב למה שקורה, מה זה מדף הספרים, מה זה מדף הקומיקס הישראלי כיום. עכשיו, מה שאני מראה לכם, זה לא הכל. זה הרבה מאוד, אבל זה לא הכל, ממש ממש לא. אנחנו מדברים על מאות כותרים, אם לא אלפים, של קומיקסים, גם מקוריים וגם מתורגמים, שקיימים כיום בישראל. הקומיקס הוא מדיום, אוקיי? זה לא ז'אנר, זה מדיום, שבו יש כל מיני ז'אנרים. עכשיו בואו נסתכל במה מדובר. אז תסתכלו, קודם כל, כבר ילדי הגן יש להם נציגות של קומיקס, יש לנו גם הרבה מאוד משפת הקומיקס שמשולבת בתוך פיקצ'ר בוקס, אבל אני לא מדברת על זה, אני מדברת על פיקצ'ר בוקס שהם קומיקס, אוקיי? או שהם בנויים בצורה, או שהשימוש שלהם בשפת הקומיקס הוא מאוד מאוד, הוא מאוד משמעותי. לקוראים מתחילים, ראשית קריאה מנוקד, יש הרבה מאוד קומיקסים מפופאי המאוד ותיק שאני גדלתי עליו, ורבים אחרים מהנוכחים אני מניחה, ועד סעודה אצל המלכה שהפך להיות קלאסיקה בפני עצמו, הדרדסים, לא רואים בכלל שהפך להיות מאוד מוכר, וכמובן הכוכבים של הזירה, יש לנו את איש הכלב, בלשי הביוב, נייט הגדול, פאנד, הקומיקסים שהילדים, קומיקסים מנוקדים שהילדים מאוד מאוד אוהבים, אלה סדרות ארוכות עם הרבה מאוד כותרים, הילדים עוקבים אחריהם ומאוד מאוד אוהבים, ואלה טקסטים מנוקדים, שזה משהו שהרבה זמן לא היה בישראל, ואנחנו לאט לאט מבינים, אם איש הכלב, למעשה לפני איש הכלב הוא איזשהו המשך של קפטן תחתונים, וברגע ש... הבנו עד כמה הילדים אוהבים את קפטן תחתונים, התחלנו להביא גם את זה, ואנחנו רואים שיש לזה ביקוש מדהים לקומיקס מנוקד. אוקיי, למה? כי כמו שאמרנו, יש את המעבר בין השלב הזה שלומדים לקרוא, וכאן בשלב הראשוני, הילדים הרי הם לא יכולים עדיין להתמודד רק עם המילים, רק עם הטקסט, הם צריכים גם את העזרה של הדימויים, ופה זה באמת הדבר, זה מאוד מאוד משמעותי, זה שהטקסט בנוי גם מאמצעים חזותיים וגם ממילים, זה עוזר להם להתמודד ולקרוא את הסיפור בצורה יותר קלה, ואז כשהספרים האלה, ספרים עבים בדרך כלל, יש גם תחושת הישג, קראתי סיפור משמעותי, מעניין, מצחיק, מותח וכו', וקראתי אותו עד תומו, אז זה באמת, הספרים האלו הם פועלים נהדר בהקשר הזה. גם נוער צעיר, אנחנו מדברים מרגע שלמעשה ספרי קומיקס לילדים ומגיל 8, משהו כזה, כשהם קוראים כבר ללא ניקוד, אז זה באמת יש הרבה, שוב, גם אסטריקס, האמת היא שאסטריקס בחלקו מנוקד, אבל אני כוללת אותו פה, כי זה ילדים טיפונות יותר גדולים, אז יש לנו כמובן את בון, שהוא האב המייסד, שלמעשה פתח פה את כל הדבר הענק שאנחנו רואים, יש את אסטריקס וטנטן, שהיו פה באמת כבר משנות ה-70, ואנחנו ממשיכים לעוד סדרות מאוד מצליחות, הקמה, אבטר, הילדים האחרונים בעולם, אתם רואים, יש לנו עוד ועוד, כל אלה הם סדרות של סיפורים פנטסטיים, אוקיי? יש לנו גם ספרות מקורית שנוצרת, שרואה אור בהוצאות לספרים, הרבה מאוד ספרים, יש לנו גיבורי על, אוקיי? גיבורי על ישראלי, כמו סופר שלומפר, גיבורי על מתורגמים, כמו סוניק, או בטמן, או שזם, ויש לנו גם קומיקס ריאליסטי, שזה אני מניחה שאתם פוגשים את זה הרבה, הילדים מאוד מאוד אוהבים את הספרים האלה, אוקיי? ספרים שמדברים על החיים שלהם, חוצי, זלמן, שגם התחיל כסיפור בהמשכים בעיתון, והמשיך איזה בבא, שמאוד מאוד אהוב,
וכמובן מלכת המלכים, ריינה טגלמאייר, עם חיוך, דרמה, אחיות וכולי, זה ז'אנר שהילדים מאוד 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 אוהבים. גם לנוער בוגר יש סוגים רבים של לא מספיק, לא כמו של הנוער הצעיר, אבל גם להם יש הרבה מאוד ספרים, מפנטזיה ועד ספרות להטאבית שהולכת ומתחזקת. תחום שאני בטוחה ששמעתם את השם, אם אתם קשורים לילדים, זה מנגה. מנגה זה קומיקס יפני. אוקיי, יש לנו את האנימה, שזה האנימציה היפנית, ויש את המנגה, שזה הקומיקס היפני. יש מנגה גם בעברית. אין הרבה, אין מספיק, אנחנו מקווים שיהיה יותר, אבל יש, תדעו שיש. הנה, הבאתי לכם פה דוגמאות, שני אלה, גם רוקראפט וגם מלך השאול, אלה סדרות, והאחרים הם סדרות שלא המשיכו. נוער בוגר ומבוגרים, גם יש הרבה מאוד ספרים, מכל מיני סוגים, אני רצה פה מהר כי זה פחות קל היד שלכם, אבל עדיין הרבה ספרות מקור יש. עוד משהו מעניין שקורה, דיבודים ליצירות ספרותיות, וגם כאן אנחנו מתחילים מגיל מאוד צעיר, okay, מהפיקצ'ר בוקס של ספריית נוח, שעושים עיבודים לקלאסיקות ישראליות, ועד עיבודים לקלאסיקות בינלאומיות, בילבי, האחים גרים, הסופית, הנסיך הקטן, נשים קטנות, ועד פשוט ריטיילינג, סיפורים מחדש, עיבודים של ספרים בני ימינו לקומיקס, ויש לנו גם למבוגרים, בראשית כבר הגיע לקומיקס, עיר הזכוכית, רודף העפיפונים, שי עגנון יש לנו בקומיקס, רואים, זה מאוד מאוד, האגדה של פסח, ידעתם שיש ארבעה סוגים של אגדה בקומיקס, חמישה, האמת, יש עוד אחד שלא שמתי, חמישה סוגים של אגדה יש בקומיקס, יש הרבה מאוד ספרות שואה, אני הבאתי לפה ממש נגיעה של ספרי שואה בקומיקס, גם לילדים, גם למבוגרים, הרבה מאוד ספרים. יש נישה עצומה, עצומה של קומיקס למגזר הדתי. באמת, זה על קצה המזלג מה שאתם רואים פה, יש פשוט מאות כותרים, סדרות מאוד מאוד ארוכות, בכל מיני רמות של קרבה לדת. אני רק אומר משהו מעניין לגבי הקומיקס הדתי החרדי, שהתברר לי שבבתי הכנסת יש מדף של קומיקס. ממש יש מדף ליד ספרי התפילה, יש מדף של קומיקס, והוא מיועד לילדים, כי הם הבינו שהם לא רוצים שהילדים ישתוללו ויעשו רעש וזה תוך כדי התפילה, כי זה נורא משעמם, זה נורא ארוך, אז הם שמו שם ספרי קומיקס שעוסקים בדת, כדי שהילדים יקראו את מה שהם צריכים לקרוא, אבל בדרך שמעניינת אותם. אוקיי, אז זה באמת די מדהים. יש קומיקס העשרה בעיון, הרבה מאוד סוגים, מי באמת דברים שקשורים במדע, בהיסטוריה וכולי, אפילו יש לנו קונדטוריה, ועד ספרים שעוסקים באיך לצייר ואיך לעשות קומיקס, הרבה מאוד דברים. אוקיי, אז למה? למה? יש לנו כל כך הרבה, וזה עוד כלום. אנחנו, כל מה שהראיתי לכם זה גם, זה לא כל מה שיש לנו בארץ, ומה שיש לנו בארץ זה כלום לעומת מה שקורה בעולם. אז למה בעצם, מאיפה המשיכה הזו לתחום הזה, ולמה בעצם התחום הזה צריך לעניין אתכם? אז הנה, אתם זוכרים, אמרתי לכם שיש קומיקס חשוב שאנחנו נגיע אליו, שדומה למקס ומוריץ ומתייחס אליו, וזה הקומיקס הזה, זה הילד הצהוב. אוקיי, הילד הצהוב, אתם רואים, הוא התחיל להתפרסם ב-1895, כמה עשרות שנים אחרי מקס ומוריץ, ולמעשה מקס ומוריץ הוא זה שהשפיע על העיתונאי, על המול, מול העיתון שהחליט להתחיל עם הקומיקס הזה, הוא זה שאמר לו, וואו, אפשר לעשות סטריפים של קומיקס בצבע, וזה הולך, ואנשים, זה מעניין אותם, וכדאי לי לעשות את זה, והוא התחיל באמת עם הילד הצהוב, בשביל לעניין, הוא רוצה לבדוק, הוא עושה את זה על הדף האחרון של הדף האחורי של הקומיק, של העיתון, וניסה לראות אם זה יעלה את המחירות, וזה הקפיץ את המחירות בטירוף,
למה? הקומיקס הזה למעשה דיבר על חיי היומיום של המעמד הפועלים והאנשים הפשוטים, הוא התבסס על, באמת על, על, על הדברים שהיוצר, שהיוצר שלו ראה, ו... ריצ'רד אאוטקולט, והוא פנה למעשה לכל אוכלוסיית המאגרים, הייתה בארצות הברית אוכלוסיית מאגרים מאוד גדולה, ושלא ידעו אנגלית כמו שצריך, אוקיי? הם לא שלטו באנגלית ברמה כזו שהם יכלו לקרוא אנגלית בקלות, ופה היה להם קומיקס שהם יכלו, שדיבר בדיוק על הדברים שמעניינים אותם, על המציאות שלהם, וזה, ובאמצעות התמונות, אתם רואים, הרבה פעמים הילד הצהוב, פה זה לא קורה, פה זה בתוך השלטים, אבל הרבה פעמים הדברים שהילד אמר, זה לא, הם לא הופיעו בבועה, אלא הם הופיעו על, על הסבגד הזה, הצהוב שלו, אוקיי? ובאמת הם עסקו בפוליטיקה ובעניינים חברתיים, וזכו להצלחה רבה. אחריהם הגיעו, הגיעו מיקי מאוס וכולי, וכמובן שהגיעו גם כל גיבורי העל, שגם הם התעסקו בחיים עצמם, הם התעסקו במציאות ובדברים שעניינו את העם האמריקני, יש לנו את קפטן אמריקה שנלחם בנאצים, סופרמן, הגיליון הראשון של סופרמן, נלחם, גם הוא נלחם בנאצים, אוקיי? יש לנו את ספיידרמן, שבשנות ה-60, אני רק אגיד ככה בקצרה, היה את מה שנקרא קוד הקומיקס, זה היה מין רשימה של חוקים שרק אם קומיקס עמד בהם, הוא קיבל את הקוד הזה, זה איזשהו איש חינוך מאוד מאוד שמרן שהתחיל עם הקוד הזה, ונוצר מצב שהקומיקס פשוט לא יכל לעשות כלום, כי לא יכלו להראות שם אלימות, לא יכלו להראות שם כללות, הכל היה מאוד מאוד מוחזק, אסור היה לדבר על שום דבר, אסור היה להעביר ביקורת על אנשי, על שוטרים, או על פוליטיקאים, או whatever. בקיצור, הקומיקס סרסו אותו מכל הכיוונים, ואז לקומיקס הזה מייחסים את הפלטו של קוד הקומיקס, כי סטן לי שיצר את ספיידרמן, הוא החליט שלא מעניין אותו, הוא רוצה לדבר על סמים. ושהיו אז בעיה מאוד גדולה, זה תחילת שנות ה-70, כל עניין ה-LCD, כל השימוש בסמים, והוא החליט שהוא כותב סיפור שבו החבר הכי טוב של ספיידרמן מתמכר לסמים וכמעט קופץ מבניין ונהרג בגלל זה, זה קשור לאיזשהו מקרה אמיתי שהיה, ובאמת, אתם רואים קומיקס שפשוט מראה את הפן הקשה והמסוכן בסמים, מה שקרה זה שהקומיקס הזה יצא בלי הקוד כמובן, בגלל שאף אחד לא יאשר לדבר על דבר כזה, והוא נחטף מהדוכנים בשנייה, ומה שנקרא, הציבור הצביע ברגליים, כמו שאתם בטח מכירים, שהילדים באים ולוקחים מה שהם רוצים לקרוא, זה בדיוק מה שקרה פה, וככה פשוט הקוד, היוצרים אחרים אמרו, אוקיי, אם זה המצב, אז לא צריך את הקוד, אפשר למכור גם בלי קוד, וזה מה שקרה, ונגמר הקוד. עוד משהו מעניין לדרך, לקומיקס שמראה מציאות, הוא, אני מראה לכם פה שני קומיקסים שנוצרו במחנות הריכוז, אוקיי? יש פה קומיקס שנוצר במחנה גורס, לא בדיוק קומיקס, זה סוג של, ויש פה משהו שהוא לחלוטין קומיקס, ז'אן דל ז'אנדו, שכתב ילד בן 14 בטרזין. יש לנו עוד, אם מדברים על קומיקס שואה, יש את הקומיקס של הדור השני, שגם אחד הזרמים המאוד חזקים שהולכים ומתפתחים בקומיקס כיום, וגם אנחנו שמענו על הקומיקס הימני השבוע הרבה, בגלל שאיזושהי ספרייה בטנסי החליטה שהיא רוצה להחרים אותו, אני מדברת על מאוס של ארט ספיגלמן, אז באמת הדור השני מצא בקומיקס דרך מעולה להביע את חוויותיו ולהתמודד איתם. יש לנו קומיקסים מהמדינות הערביות שמדברים על פוליטיקה, הנה שני אלה, זה מאיראן, יש לנו קומיקסים שמדברים גם על איזה על הפיגוע במייקס פלייס, ויש פה טיפול בבעיות פוליטיות מקומיות, יש קומיקס פמיניסטי, אוקיי? שיצא בנורווגיה,
גם הקומיקסים לילדים מדברים על החיים, אתם רואים, יש, בקיצור, הקומיקס הוא דרך מצוינת, זה קומיקס שיצא עוד מעט בעברית, ואני מניחה שיעניין ילדים רבים אצלכם, זה קומיקס, זה מדריך למיניות בקומיקס, שמדבר על מיניות, מגדר והתבגרות. בקיצור, יש לנו את, גם בישראל, שתיקת הברווז, בנג, שמדברים על החיים עצמם, גם של הנוער, גם של המבוגרים, על, יש את ילד רבי ירושלים, הריאליסט שמדבר על המציאות, וכן הלאה וכן הלאה, הרבה מאוד, זה רות ומודן שמתעסקת עם הרבה מאוד סוגיות, סוגיות בוערות בחברה היהודית. מה שעוד דבר מעניין שקורה בשנים האחרונות, יש לנו את היום האחרון, יש קומיקסים על העלייה האתיופית, יש כבר איזה שלושה שעוסקים בזה, ועוד קומיקסים ריאליסטיים. אוקיי, כל הקומיקסים האלו מדברים על האדם, גם הקומיקסים שיש הרבה מאוד אנשים שמתעניינים בגיבורי על, הסיבה שמתעניינים בגיבורי על זה שוב, כי יש פה דיון על האדם, על הפסיכולוגיה של האדם, הטוב והרע שבאדם, לפעמים הגיבור והרשע הם למעשה משהו שמשלים אחד את השני, לפעמים הם אותו אדם, אוקיי? אבל זה תמיד איזושהי נבירה עמוקה לתוך נפש האדם. אז זה מצד אחד. מצד שני, יש לנו גם עוד דברים שיש בקומיקס, שאני רק רוצה להראות לכם ככה ממש בנגיעות. יש לנו יצירתיות והעצמה, והרבה דיון בחברות, והרבה מאוד הומור, ויש דיון באלימות. יש רב תרבותיות, הרבה מאוד קומיקסים, שבלי לדבר הרבה, פשוט מראים לנו הרבה סוגים של אוכלוסיות, ולכן מדברים להרבה סוגים של ילדים וקהלים. יש טרנד שהולך ומתחזק מאוד בספרות הנוער והילדים בכל העולם, הכללית, וגם בקומיקס, ואני מדברת על ספרות להט"ב. הרבה מאוד פתיחות, מקפטן תחתונים ועד סופרמן ואבטאר, הרבה מאוד מקום נותנים לקהילה הלהט"בית, וכמובן עידוד קריאה, שפה אני רוצה לשוב, אנחנו כבר דיברנו על העניין הזה של העצמה, זה שמאפשרים לילדים לקרוא בצורה נעימה. עכשיו עוד משהו שחשוב להבין, אנחנו מסתכלים על זה ואנחנו אומרים, אוקיי, בקומיקס אין מילים, זה לא ספר, זה לא נחשב, וזה לא נכון. יש לי הרצאה שלמה שמדברת רק על איך, על מהי שפת הקומיקס, שלמעשה אחד הדברים החשובים בקומיקס, ובגלל זה גם כל כך הרבה, כל כך הרבה יוצרים מתייחסים לקומיקס ככלי נהדר לדבר על המצב האנושי, לדבר על בעיות אנושיות, על כל מה שהראיתי לכם, וזה בגלל המעורבות של הקורא. כשאנחנו קוראים ספר, אנחנו שוכבים וקוראים את המילים, ומישהו מתאר לנו, ומסביר לנו, ואומר לנו איפה זה נכנס ואיפה זה יוצא, ויש הרבה מאוד דברים שעוזרים לנו לנהל, מישהו למעשה מנהל את הנרטיב, נכון? אנחנו יושבים ופשוט צריכים לקרוא, אז זה נכון שאנחנו צריכים לדמיין את מה שמספרים לנו, אבל הסדר מישהו אחר עושה. בקומיקס אנחנו הבימאים, אנחנו צריכים להיות מעורבים. אם למשל ניקח, סתם אני אעבור לאיזשהו עמוד, אוקיי, הנה, פה, יש לנו את הפריים הזה, ואז את זה, ובאמצע יש פה איזשהו רווח, ואנחנו צריכים להבין מה קרה ברווח הזה. גם לא ממש מדברים פה, אנחנו רואים פנים, ואז רואים ידיים, ויש איזשהו, ועוד איזשהו משהו שמסמל את ההכנה של הסנדוויץ', אבל אנחנו צריכים לדמיין, לקחת את כל הדברים האלה ולדמיין אותם ביחד, להפוך אותם לכדי סיפור, ואנחנו חלק נורא נורא משמעותי מסיפור הסיפור, ולכן היכולת שלנו להזדהות עם מה שקורה ולהיכנס לתוך הסיפור היא יותר גדולה, וגם המחויבות שלנו לסיפור גדלה. עכשיו עוד דבר זה שאנחנו כולנו יודעים שבשנת 2022 כל הנושא החזותי הוא נושא שהוא מאוד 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 מדובר, מאוד, הוא חלק מאוד גדול מהתקשורת שלנו. אנחנו מתקשרים באימוג'י, אנחנו רואים המון, אנחנו רואים, הילדים רואים, לא רק הילדים, גם מבוגרים, טיק טוק, אינסטגרם, אנחנו מדברים בתמונות, אנחנו נורא רגילים לדבר בתמונות ולערב תמונות עם טקסט.
איזשהו טקסט קצר עם, עם, עם דימוי, טקסט ארוך עם דימוי וכולי. הנה, גם המצגת הזאת, תסתכלו, המצגת הזו בנויה על דימויים, אתם רואים, תראו שגם בהמשך, כל, אין פה נושא שאני אעלה שאין בו דימוי. למה? כי אנחנו כבר רגילים לתקשורת הזו, אנחנו מבינים אותה יותר טוב, קל לנו איתה יותר, ולכן גם, גם הקומיקס זה, זה מדיום ש, שהילדים מאוד מאוד רגילים אליו ומאוד נוח להם איתו, כשזה מאוד מעניין, כי נגיד אנשים מבוגרים, רבים לא יודעים איך לקרוא קומיקס. הם פשוט לא, הם לא רגילים לשפה הזו, כי זו באמת שפה. וזו שפה שהולכת ומתפתחת, ובישראל יש רבים שלא מכירים אותה, אבל הדור הצעיר כבר ממש ממש מכיר אותה ומדבר אותה, והיא מאוד טבעית לו. מיכל, הצטברו פה כמה שאלות בצ'אט, האם זה רגע, זה זמן טוב רגע להפסיק ולתת פה את זה? כן, בדיוק סיימנו. דיבר, רגע, אנחנו נדבר על הקומיקס, לפני שתחיל לדבר על איך מקימים את הספרייה שלו. אז כן. כן, אז אני חושבת שיש פה גם שאלות וגם תהיות לחלל האוויר. אחת מהמרכזיות, וזה קשור באופן ישיר למה שאמרת, בעצם השאלה האם מתייחסים, האם במקרה הזה מורים עלתה השאלה, אבל האם ההתייחסות לספר קומיקס היא ספר, כספר לכל דבר? נגיד, השאלה שעלתה זה האם אפשר לעשות על זה יומן קריאה? ובהרבה בתי ספר, הדבר הזה לא קורה, לא מתאפשר. האם את יכולה להגיד, כי בכל זאת ספר קומיקס, הוא כרגע הוא לא במעמד של ספר, מכל מיני סיבות היסטוריות אולי, אבל מה את אומרת על הדבר הזה? אוקיי, וואו, זה איזה שאלה כיפית, תודה למי ששאל, למי ששאלו. אני רוצה לספר לכם משהו נחמד. קפטן תחתונים, יש בספרים 180 עמודים ועלה, אוקיי? בצפונה. וזה לא סתם. דב פילקי שכתב את הספרים היה ילד עם פשוט כל ההפרעות קשב וריכוז וכל באמת הליקויים האפשריים, קוצים בתוכס, חבל על הזמן, כל הזמן הוא בילה במסדרון כי כל הזמן העיפו אותו מהכיתה, ובגלל שהיה לו כאלה בעיות של קשב וריכוז וכולי והיה לו מאוד קשה לקרוא, אז גם הוא דאג לזה שבספר שלו היו כל מיני סוגים של אינטראקציות, שיהיה אינטראקטיבי בשביל שיהיה לילדים מעניין, אבל גם הוא אמר למול שלו, אני לא מוכן שיהיו פחות מ-180 עמודים, כי המורים מבחינתם זה תנאי שפחות מ-180 עמודים אי אפשר להגיש בוק ריפורט על ספר. ולכן הוא ממש עמד על כך שזה יהיה מספר העמודים, כדי שילדים יוכלו להגיש בוק ריפורט על קפטן תחתונים. עכשיו תראו, קומיקס זה ספר, זה ספר לכל דבר, מהמון המון בחינות הוא הרבה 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 יותר מאתגר ויותר יותר מפתח את החשיבה ויותר הוא דורש עבודה יותר קשה מספר רגיל. בסדר? אני לא מדברת, אתם יודעים, הרבה פעמים באים אלינו נגיד בדוכנים, בשבוע הספר, זה זמן שאני פוגשת הרבה מאוד הורים וילדים, ואז יש את אלה שבאים, מסתכלים על הספר לפי האובי שלו, אוקיי? אלה שכבר קוראים, כבר רצים על זה, והם כאילו, זה במשקל. אם יש 30 עמודים, זה יכול להיות 30 עמודים של ספר כזה סופר רציני, לא, זה לא מעניין אותם, הם רוצים המון מילים בגלל שזה בא במסות, ולא. זה לא האיכות, זה לא הכמות, זו האיכות. וכשקוראים קומיקס, זה נכון שיכול להיות שלא נקרא את כמות המילים השווה לספר, ברור, בטוח, אבל התהליכים המחשבתיים, התהליכים של הדמיון, התהליכים התרבותיים, הרעיונות שאנחנו נחשף להם, והתגובות שלנו והמחשבות שהם יעוררו בנו הם לחלוטין כמו שספר רגיל, שלא לדבר, שלא לומר יותר. הרבה פעמים דווקא בגלל מה שאמרתי עכשיו, בגלל המעורבות ובגלל שאנחנו צריכים לחשוב על הדברים לעומק, דווקא בגלל זה הרבה פעמים ספרים, אתם יודעים, לפעמים קוראים ספר וכזה קצת מרפרפים ממשיכים הלאה וכולי. קומיקסים, אתה תרפרף, אם אתה לא תחליט, אתה לא תוכל להמשיך, אם אתה לא תשלים את מה שיש בין הפריימים, הסיפור שלך היא קטע. ככה זה, ככה קוראים קומיקס. ובגלל זה גם קומיקס לא קוראים פעם אחת. קומיקס קוראים כמה וכמה פעמים, בשביל כל פעם לגלות עוד שכבה ועוד שכבה. עכשיו תראו, אני לא אגיד, יש כל מיני סוגים וכל מיני רמות. יש קומיקס, כמו בכל ספרות, בכל דבר. יש את היצירות של יצירות שטחיות, שזה באמת משהו כזה, מין
טיק טק צ'יק צ'ק ולא לא, לא הפקנו מזה כלום, אבל זה גם יכול להיות, יש גם יצירות כאלו בעובי של 500 עמודים, אוקיי? ויש את היצירות שבכל קריאה אנחנו נמצא משהו חדש, והם יישארו איתנו, ואנחנו נמשיך לחשוב על מה שהם אמרו לנו, ואתם יודעים, יש יצירות שבהן, למשל, הנה, בלשי הביוב, זה ספר שזו סדרה שהתחלנו לפני שנתיים, וזו אחת מהסדרות הכי קשות לתרגום שאני פגשתי, אני כבר ערכתי מאות ספרים, וגם תרגמתי ספרים, ואני בלי עין הרע 20 שנה בעסק, ראיתי ספרים. זה פשוט אחת הסדרות הכי הכי קשות לתרגום, בגלל הקשר שיש בין המילים לדימויים, ובגלל משחקי המילים ומשחקי הדימויים שיש בתוך הספר. זאת אומרת, יכול להיות שבמקום אחד מילה אחת תתייחס לדימוי מפן מסוים, ואז כעבור 3 עמודים או 30 עמודים, פתאום יופיע פן אחר של אותה מילה, אוקיי? או אותה סיטואציה, פתאום תתהפך, וזה הכל בהומור, זה מחריד. ארז שרוב שמתרגם את הספר הזה, והוא פשוט גאון, הוא גם מתרגם את קפטן תחתונים, זה באמת, אנחנו עובדים על זה, עבודה, אנחנו מזיעים. אני לא יכולה להסביר לכם כמה זה מאתגר. עכשיו, זה גם מדהים. כי כשילד קורא ספר כזה, והוא מבין את משחקי המילים, הוא רואה אותם, והוא מגלה אותם, וזה כיף לו. ואז הוא אומר, וואו, איזה מדליק זה ככה לשחק עם השפה, ולשחק עם המילים, ואיך אני יכול להמציא את זה? ואיך אני יכול לעשות כל מיני טריקים כאלה? וזה נורא כיף. כי זה בשפה שנגישה לו, ואז הוא יכול לעשות בעצמו, הוא יכול להמשיך בעצמו וליצור בעצמו, או פשוט סתם לחשוב לגלגל לעצמו בראש את הבדיחות ואת משחקי המילים ואת השנינויות שלו. זה משהו שקורה. אני חושבת שיכול להיות שבתור ספרני בתי ספר, שבאמת נמצאים בקשר עם המורים לגבי הספרים, בחירת הספרים של תלמידים ביומני קריאה, אז התיווך הזה של למה ספרות קומיקס היא ספרות ראויה להיות כזאת שעליה עושים, שוב, לא כולה כמובן, ספרים, אם ספרנית או ספרן בית הספר בוחרים את הספרים שהם ספרים מספיק מעמיקים ויכולים להיות כאלה שמתאימים ליומן קריאה, אני גם חושבת שמה שאת אומרת פה זה שבעצם סוג הספרים האלה מזמן עוד שאלות שלאו דווקא אפשר לשאול על ספרים רגילים, ושזה יכול להיות דבר נהדר להכניס ליומני קריאה, למשל על הפער, לקחת הקשר בין דימוי לטקסט, הפער בין שני דימויים והצורך להשלים הדמיון, כל מיני דברים שבאמת זה מזמן בצורה מאוד מאוד משמעותית, וזה יכול רק להעשיר את יומן הקריאה ולהפוך אותו למשמעותי יותר לתלמידים. אני רוצה שתגיעי לחלק החשוב, אבל לפני כן רק עוד שתי שאלות קטנות בקצרה את יכולה לענות עליהן. אחת זה האם על הקשר בין מי שכותב את הטקסט בספרים לבין מי שמאייר, האם זה בהכרח אותו אדם? וגם הייתה שאלה, מה ההבדל בין קומיקס לרומן גרפי? אז ממש בקצרה, אם את יכולה להתייחס לזה, אני חושבת שזה... קומיקס ורומן גרפי, הכי בקצרה, אין הבדל, אוקיי? זה פשוט עניין של מינוחים. ולגבי, רצו לתת לה... בגלל שהספרים הם קצת יותר ארוכים ורצו לתת להם בגלל שהם כאלה יותר רציניים לפעמים, אז רצו להרחיק אותם מהשם הזה, מהקומיק, מהזה, ונתנו לזה משהו קצת יותר חמור סבר, אבל זה בתכלס אותו דבר. ולגבי השאלה השנייה של היוצרים, יש אנשים סופר מוכשרים ומדהימים ואיזה כיף להם שעושים גם וגם, ברוב המקרים בארץ, נגיד, הרבה פעמים זה גם וגם בגלל ש... בגלל שזה עוד לא מספיק מפותח. נגיד, אני יכולה להגיד לכם שבארץ יש עורכת קומיקס אחת, זו אני. אין עורכי קומיקס, אנשים שלא, אני לא מדברת אתכם על עריכת לשון, אני מדברת על מישהו שלוקח וממש בונה את הסיפור, טקסט ואיור וזה, לצערי עוד אין אנשים כאלה, אני מקווה שלאט לאט יהיו, ולפעמים, ובחול נגיד, זה מאוד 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 רווח שיש את הכותב, ויש את מי שמאייר, וגם מי שמאייר, יש פאנל שלם של אנשים, יש את מי שרק מצייר את הערה, שמצייר את הציור הבסיסי, ויש את מי שמצייר את האינקינג, עושה את הדיו, את הקו השחור, ומי שצובע, ויש מעצבים, זה, על ספר קומיקס יכולים לעבוד בחול, ויכולים לעבוד גם 20 איש, זה מאוד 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 מורכב, כך שיש את כל הקשת, זה יכול להיות גם זה וגם זה, אני יכולה להגיד לכם, שנגיד אני עכשיו עובדת, יש לי התנסות באמת
מרנינה ונפלאה. אני עובדת עם גליל אהרון פדר על עיבוד של ספר שלה לקומיקס, והיא תקשה שהיא תהיה זו שתכתוב את הטקסט, את הטקסט לקומיקס, ובהתחלה אמרתי, אוי ואבוי, כאילו, מה גליל אהרון פדר עכשיו תכתוב זה, מה, היא מכירה קומיקס על זה, והיא התגלתה כבחורה כישרונית ביותר, גם בכתיבת קומיקס, שזה די מדהים, אז, וזה פשוט מדהים, אז כן, אז זה יכול להיות כל מיני, כל מיני מצבים, כן. ועכשיו, לפני שאת, כן, עכשיו את מגיעה לחלק העיקרי, ואני אגיד שמחצית מהשאלות בצ'אט, הם האם נוכל לקבל רשימה של ספרי קומיקס לפי גילאים, לפי נושאים, לפי רמות, לפי, קיצור, יש פה מגוון של דברים, אז אני אומרת, עכשיו אנחנו מגיעים לעיקר, ואני משערת שהשאלה הזאת מאוד מאוד קשורה לחלק הזה, זאת אומרת, בהנחה שרוצים להקים או רוצים להעשיר את ספריית הקומיקס, אז אני רק אומרת, שם את זה כוכבית, שתביא שזה מאוד מאוד חשוב פה להרבה מהנוכחים. כן, כן. אז תראו, רשימה, קודם כל, מה שאני מציעה לכם זה להיכנס או לאתר הספרייה הלאומית, או לרובריקת הקומיקס, או להסתכל באמת, גם כשהם מסתכלים בהוצאות, לכל הוצאה, ליותר ויותר הוצאות יש אתרים ומקפידים על רובריקה של קומיקס, כך שאתם יכולים לראות, זה בטח שהאתרים הגדולים. זהו, רשימה של ממש, אני צריכה להסתכל אם יש לי איזה משהו, יש דברים שאני לא יכולה לתת לכם, כי הם פשוט של גופים שכבר, שרכשו את הרשימה הזו, אבל בעיקרון יש דרכים להגיע לרשימות מהסוג שדיברתי עליהן. באמת גוגל יכול מאוד מאוד לעזור מהבחינה הזו ברשת. אז איך מקימים ספרייה? בסדר? בואו נדבר על זה. על זה הגענו, לזה הגענו. תראו, ספריית קומיקס, למה חשבתי על ספריית קומיקס? למה חשבתי להציע לבית אריאל לספריית קומיקס? הכל התחיל מבחל ספרן חמוד, קוראים לו ישי, הוא עובד בראשון, והוא אוהב קומיקס, והוא עובד בספרייה, הייתי שם, ספרייה מאוד כזאת רדומה, ספרייה עירונית, ספרייה שכונתית כזאת חמודה, שאלתי אותו, מי מגיע אליך? אז הוא אומר לי, בעיקרון בדרך כלל נשים בגילים 40 עד 60, קורות ספרות היסטורית, כזה, עכשיו זה גילו הכי לא הטייפקאסט של ספריית קומיקס, הוא אומר, אוקיי, אבל הוא נורא נורא אהב. ואז הוא החליט שהוא... הוא פונה לממונים עליו ומבקש ליצור מדף של קומיקס, ובאמת זה מה שהוא עשה, והוא התחיל, ואז הוא פרסם את זה בכל מיני מקומות שאנחנו נגיע יותר מאוחר, ונהייתה כזאת שמחה בקרב חובבי הקומיקס, למה? כי קומיקס זה אלה ספרים, אתם יודעים, ספרים לא זולים, ואנשים שאוהבים לקרוא קומיקס, גם לא תמיד קל למצוא אותם, בטח אם נמצאים בפריפריה, תל אביב בסדר, יש את חנויות הקומיקס, אבל... לאנשים שגרים רחוק מתל אביב ואין להם חנויות קומיקס, הרבה פעמים קשה להשיג את הקומיקסים. ובקיצור, ספריית קומיקס זה ממש, זה נווה מדבר מבחינתם. עכשיו, אני יכולה להגיד לכם שאבישי, הוא הקים את הדבר הזה, ואז הוא עזב, החליף אותו עוד מישהי שהיא גם ככה שירלי, שהיא מאוד אהבה הזה, ואז היא עזבה והמדף הזה חזר להיות מדף. ואז לפני שבועיים הוא... העלה פוסט לפייסבוק שהוא חזר, ואני כל כך התלהבתי בזה, וכולם כל כך התלהבו, ואז התחילו להגיד לי, וגם עוד פנו אליי גם איזה מישהי פנתה אליי מהצפון בכלל, בנוגע לספריית קומיקס וכו', ואז התחילו לפנות אליי, אפשר גם אצלנו, מה עם אשקלון, מה עם איזה, איזה, בקיצור, אנשים רוצים את הספרייה הזאת, ורוצים את המדף הזה, זה רלוונטי מאוד. עכשיו, אז איך עושים את זה? קודם כל, הדבר הראשון אפשר לעשות, שצריך לעשות, זה להסתכל מה יש לנו, נכון? מה יש לנו בספרייה? הרבה פעמים, אני יכולה להגיד לכם, בתור אספנית קומיקס, לי יש בבית ספריית קומיקס משל עצמי, בתור אספנית קומיקס כפייתית, אני מקנה בספריות, תמיד יש שם את האוצרות הכי מדהימים, שכל מיני ספרים נורא ישנים, שאף אחד כבר לא, אי אפשר להשיג, הם out of print וזה, אז קודם כל, אני בטוחה שלכל אחד מכם על המדף, יש אוצרות מדהימים, אוקיי? אז זה קודם כל. אז קודם כל להסתכל מה יש, ואז באמת לראות, לחלק את זה לפי סוגים.
איזה סוג של, כאילו, מה יש לנו ביד, מה חסר לי, מה הקהל שלי רוצה, אוקיי? אם יש לי בספרייה רק קומיקסים בצרפתית, כי זה מישהו תרם לי ואין לי אף קורא צרפתית בספרייה, אז זה קצת בעיה. אז קודם כל אנחנו צריכים למפות ולראות מה יש, אוקיי? אנחנו צריכים להחליט לאיזה קהל יד. פה אני חשבתי שאולי יהיו גם ספרנים מספריות ספריות ציבוריות ולא רק ספריות בתי ספר, ולכן יש את הדבר הזה, כי כשאנחנו התחלנו לדבר על ספריית קומיקס בבית אריאלה, הייתה ממש התלבטות, זה תהיה ספרייה לילדים או למבוגרים. אנחנו החלטנו שזאת תהיה ספרייה למבוגרים, ושספריית הילדים, בגלל שבספריית הילדים בכל זאת יש נוכחות גדולה לקומיקס, בספריית הילדים יש שלב הבא. אבל אצלכם גם אתם צריכים להחליט למי, מי קהל היעד שלכם. האם אתם רוצים את זה לילדים, איזה ילדים באים לספרייה? ילדים צעירים יותר, ילדים גדולים יותר, גם וגם, נגיד בבית ספר יסודי, יש לנו גם את הכיתות הנמוכות שקוראות, שהילדים קוראים ניקוד וכולי, וגם את הילדים היותר גדולים, ויש את המקומות שאין בהם חטיבת ביניים, אז הילדים, נכון, זה עד כיתה ח', אז זה בכלל, הטווח הגילים גדל, וצריך להחליט למי אנחנו בונים את הספרייה, ומי הקהל שלנו, ולפי זה לבנות את הקורפוס. אז זה דבר אחד שהוא מאוד חשוב. עכשיו, איך משיגים ספרים? אוקיי, בתוך עמי אני יושבת, אני יודעת שזה בעיה, אני יודעת תקציבים ועניינים ונננה וזה. אז כמה דברים. קודם כל, תרומות מהקהילה. בסדר? אם זה קהילת בית ספר, אני יכולה לספר לכם על משהו שאני באופן אישי עשיתי. אני, הבן שלי הגיע לכיתה ה', הם עשו איזושהי פעילות חברתית, הם היו צריכים לעשות פעילות חברתית, הם היו הספרנים של בית ספר, והם החליטו שהם רוצים לעשות מבצע, הם עשו מבצע תרמה, הם אספו ספרים מכל בית הספר, ספרים שאנשים לא רצו, ואז הם מיינו את הספרים, ספרים שנראו להם שווים וכיפים וזה, הם לקחו לספריית בית הספר, והספרים האחרים, או שהיו כפולים, או שלא איתים, או אני לא יודעת מה, הם פתחו מין יריד כזה של ספר בשקל, משהו כזה, ומהכסף שהם אספו, הם קנו עוד ספרים לספרייה, אוקיי? אז זה דבר אחד שאפשר לעשות. עכשיו זה, אתם נמצאים בבית ספר, ולכן אם יש משהו שאני ממש ממש מציעה לכם בחום, מבקשת מכם לעשות, זה לשתף את הילדים, שזה יהיה, שוב, אם אתם רוצים התלהבות מהקוראים שלכם, תביאו אותם אליכם, תמצאו את הנאמני קומיקס שלכם, כי ברגע שזה יהיה משהו שהילדים הם חלק ממנו, הם ישמחו לעזור לכם, וישמחו לשתף פעולה. עכשיו, אז באמת, יש פה גם תרומות מקהילה, גם יריד ספרים וזה, וגם טריידים. זה משהו שממש השבוע הציעו לי את זה. אני גרה ברחובות, ויש פה חנות ספרים יד שנייה, ואמרתי לו, יו, איזה מעצבן, אני כל הזמן קונה שם, אמרתי לו, איזה מעצבן זה שספריות לא יכולות לקנות ממך, בגלל שיש להם את כל ההסכמים האלה, ואז הן לא יכולות לקנות ממך, ואז הוא אמר לי, תקשיבי, מה שהן יכולות לעשות, הן יכולות למכור לי את העודפים שלהם, ובכסף שהן כאילו מקבלות, לקחת ספרים, משהו כזה. עכשיו, אני בטוחה בקיצור, זה מין קומבינה כזאת, אז אני רק מספרת לכם עליה, כי יכול להיות שגם אצלכם יש משהו דומה שאתם יכולים לעשות, אני זורקת את זה, אני לא, זה לא משהו, שום דבר רשמי, וחוץ מזה שכמובן יש את התקציב, שאני לא יודעת כמה הוא גדול, קטן וכולי, כל מקום והעניינים שלו. עכשיו, דיברנו על קשר עם קהילות, אז זה נורא חשוב, אני לא יודעת כמה אתם יודעים וכמה לא, תסלחו לי מי שיודע, אבל אני מדברת כאילו אתם לא יודעים בכלל. בישראל יש המון קהילות של חובבי קומיקס, חובבי מדע בדיוני, חובבי מנגה, המון קהילות סופר סופר פעילות, אוקיי? הן פעילות, הן עושות כנסים, הן עושות מפגשים, יש להן המון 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 דברים, והן נורא נורא רוצות, הן נורא רוצות מרכזים, הן נורא רוצות לפתח את דור ההמשך, הן נורא רוצות, האנשים האלה רוצים לעזור, זאת אומרת, יש להן, אם זה באמת בכנסים שלהם, אני נגיד יש לאגודה הישראלית למדע בדיוני ופנטזיה, יש שני כנסים גדולים בשנה בתל אביב, בסוכות ובפסח, סוכות אייקון, פסח עולמות, חוץ מזה יש להם שלוחות בצפון, שיש זה, כמעט כל חודש יש שם כנס, ותמיד הם מבקשים גם
פעילויות לילדים, כי נורא חשוב להם. עכשיו, אתם יכולים לפנות לאגודות האלה ולהגיד שלום, אני מבית ספר כך וכך, אם יש אנשים מהאזור שלכם שיכולים לתרום לנו, שיכולים לבוא להרצות לנו, שיכולים, אני לא יודעת מה, לדבר איתם. הם אנשים שנורא נורא אוהבים, הם מכירים, הם רוצים לעזור, זה הבייבי שלהם. הם משקיעים המון זמן. אתם יכולים גם להיכנס יש לכל אחד מהקבוצות האלה, יש דפי פייסבוק, מאוד פעילים, קבוצות פייסבוק מאוד מאוד פעילות, אפשר לפנות אליהם, אפשר לעקוב אחריהם, ולראות מה הם עושים, ולעזר בהם, כי באמת אפשר לעשות איתם דברים נהדרים, ואני יודעת שהם מאוד מאוד רוצים, אוקיי? נגיד, אני יכולה להגיד, לתת לכם כדוגמה, את בית אריאלה, כשאנחנו התחלנו לדבר על, ממש התחלתם, פגשתם את מרים, נכון? מרים פוזנר, אז אני פניתי למרים עם הרעיון הזה שלי, והיא אורו עיניה, והתחלנו לדבר, וממש שבועיים אחרי שהתחלנו לדבר, הייתה אספה כזו של האגודה הישראלית לפנטזיה, והם דיברו על זה שהם נורא רוצים מרכז, שיהיה להם מרכז שהם יוכלו לעשות בו מועדוני קריאה ודיונים וכולי וזה. אמרתם להם, וואו, וואו, שנייה, אתם מתפרצים לדלת פתוחה, אנחנו בונים לכם את המרכז הזה כבר עכשיו, נבנית ספריית קומיקס, ובאמת עכשיו נוצר הקשר. אותו דבר אתם יכולים לעשות גם אצלכם, וכדאי, מאוד כדאי ליצור איתם קשר ולנסות לראות אם יש אנשים באזור שלכם שזה רלוונטי להם, אוקיי? עכשיו, ספרייה כמרכז תרבות, יש לכם אוסף קומיקס, בסדר? אפילו אם זה מתחיל ממדף קטן, זה לא צריך להיות משהו ענק. ברגע שאתם אומרים, יש לנו אוסף קומיקס, יש לנו מדף קומיקס, זה כבר הצהרה. זה כבר הצהרה שהתחום הזה מעניין אותנו, התחום הזה חשוב בעינינו, ומי שמתעניין בתחום הזה יכול לבוא אלינו. אוקיי? עכשיו, כדי למשוך את האנשים שמתעניינים, שני דברים שאפשר לעשות, זה אחד הדברים שאפשר לעשות, זה באמת חוגים. עכשיו, מה זה חוגים? אפשר לעשות חוג קומיקס, אוקיי? או להביא מישהו שזה אולי ילד בוגר שיודע לצייר קומיקס וזה, שירצה להעביר חוג קומיקס לילדים צעירים. אולי הדבר הזה, הסמל המוזר הזה פה עם הקובייה, עם הדם וזה, זה מסמל את המשחקי תפקידים. את ה-D&D, דרקונים ומבוכים ודרקונים, שאני מניחה שאתם מכירים. גם את זה אפשר לעשות בספרייה. אוקיי? להקצות איזה שעות, שהנה, עושים מפגש בספרייה של דרקונים ומבוכים. אפשר להזמין יוצרי קומיקס, שיבואו ויעשו פעילויות, הנה פה אני הבאתי לכם צילומים מכל מיני דברים שקורים, למשל זה הדבר הזה, זה מועדון קריאה, מועדון קריאה של קומיקס, אוקיי? כמו שיש מועדון קריאה של ספר רגיל, ככה אפשר, של פרוזה, ככה אפשר להגיד, אוקיי, אנחנו עושים מועדון קריאה של קומיקס, כל חודש אתם בוחרים איזה ספר קוראים, ואנחנו מנהלים את זה דיון ספרותי, דיון של ממש, דיון ביצירה, אוקיי? עכשיו, זה נהדר. למה זה נהדר? תראו את התמונה הזאת. אתם רואים של הכנסים הגיקים? אתם רואים כמה אנשים יש פה, מחופשים וכולי וזה? ככה נראים הכנסים. הכנסים זה באמת הרבה מאוד אנשים, עכשיו, אני יכולה להגיד לכם, הבן שלי הוא מהחברה האלה, והפעם הראשונה שהוא הגיע לכנס, הוא היה בכיתה ה' או ו', ואני לא אשכח את המבט שלו בעיניים, את ה... וואו, מצאתי את המקום שלי. אצלכם בבית הספר יש המון ילדים כאלה. ילדים שאוהבים קומיקס, שאוהבים הגיקים הקטנים. הילדים שאוהבים קומיקס, שאוהבים פנטזיה וכולי, ושרוצים את האפשרות לדבר על זה, שרוצים את האנשים האחרים, רוצים את המקום שהם יוכלו לדבר ולשתף ולהתלהב עם אנשים אחרים. הם עושים את זה בקבוצות, הם עושים בקבוצות ברשת, הם עושים את זה דרך משחקים, הם כל הזמן מחפשים את החברים האלו שלהם. וגם אצלכם בספרייה, הספרייה יכולה להפוך למקום מאוד טבעי למפגשים כאלה, אוקיי? עכשיו תראו, הנה פה יש, זו הרצאה שלא רואים, דורית מאיה גור, אנחנו נגיע אליה בהמשך, הרצאה לילדים, אתם רואים, תסתכלו כמה ילדים שהגיעו להרצאה במוזיאון הקומיקס, זה היה במסגרת תערוכה על גיבורי העל שהעלינו שם לפני כמה שנים. שוב, אפשר לעשות המון דברים, אתם יכולים לקחת אאוטסורסינג,
למשל, אתן לכם טיפ, סופרים שרק מוציאים ספר, מאוד מאוד אוהבים לבוא לספריות, לדבר על הספרים. גם יוצרי קומיקס מוציאים ספרים, אוקיי? ואתם יכולים לעשות מפגשים כאלה. בימי הקורונה זה קצת יותר מסובך, אבל תמיד אפשר לעשות זום. יש כל מיני דרכים, ברגע שתהיה עשייה, אז יהיה אפשר לעשות, זה יוכל להמשיך ולקרות. עוד משהו באותם עולמות, משחקי קופסה. מה יותר פשוט? פינה עם משחקי קופסה. אפשר, אתם יודעים, יש ספריות שממש יש להם השאלה של משחקי קופסה. אבל גם אם לא, אפילו מין פינה כזו שילדים, כל מיני משחקי קופסה, יותר גיקים, פחות גיקים, אבל זה שזה נמצא, שיש לכם מדף קומיקס, ויש לכם משחקי קופסה, זה שוב, זה טעימה מאותו עולם. עכשיו עוד משהו שאני רוצה, אפרופו העולמות שמתכנסים, אתם זוכרים את ישי, בחור הזה מראשון, אז הוא באמת, הוא ביקרתי אותו עכשיו, והוא הראה לי את הספרייה, עכשיו זה כבר הפך להיות ממדף אחד, זה כבר שתי כונניות גדולות, וליד הכונניות האלה יש את הכוננית של הפנטזיה. והוא אומר לי, את רואה, שמתי פה את הספרי פנטזיה, כי אלה תחומים נושקים, אני יודע שאנשים שמתעניינים בקומיקס, יש סיכוי שהם גם מתעניינים בפנטזיה. אז אם הם לא המצאו את הספר קומיקס שהם רוצים, אז הספר פנטזיה יעניין אותם. וזה בדיוק העניין. זאת אומרת, בסדר, אתם לא יכולים עכשיו להיות היכל הקומיקס הבינלאומי הכי גדול בארץ. זה לא קורה מיד וגם לא בטוח שזה יקרה. אבל בזה שאתם שמים דברים דומים אחד ליד השני, ובונים איזושהי אווירה כזו, אווירה של מרכז כזה, של מקום, של ספרייה, שיש בו מקום לדבר הזה, יש בו פינה כזו, אז אתם אחד, פן אחד מעצים את הפן השני ומחזק אותו. עוד דבר נורא נורא חשוב, יש דבר כזה בעולם שנקרא יום הקומיקס הבינלאומי. אוקיי? יום הקומיקס הבינלאומי הוא הזדמנות מעולה מבחינתכם להתחיל ספריית קומיקס, לעשות משהו משמעותי שקשור לקומיקס. יום הקומיקס חל בסוף שבוע הראשון של חודש מאי. בסדר? הוא תמיד יוצא אחרי פסח כזה, ככה מרקד לו בין יום העצמאות, יום השואה, בסביבות האלה. ובעיקרון זה יום שהוא התחיל כיום מסחרי, אוקיי? חנויות הקומיקס מחלקות חוברות קומיקס כאלו, מין טעימות קומיקס בשביל לעשות הנחות, וזה בשביל שיקנו קומיקס. אבל זה התפתח למשהו הרבה יותר גדול. כיום בישראל, בכל יום שישי של הסוף שבוע הזה, וזה קורה בשבת, היום הקומיקס, שבת ראשון, אבל בכל יום שישי חנויות הקומיקס מחלקות חוברות כאלה, יש כמה חנויות קומיקס בארץ, יש את קומיקס וירקות ויש את קומיקזה, הן מחלקות חנויות חוברות כאלה, ועושות הנחות וכולי. במוזיאון הקומיקס בכל יום שבת כזה, יש פעילות מטורפת של דוכנים ועניינים וכל מיני הרצאות וכולי. וגם הנה, הבאתי לכם פה דוגמה לפעילות שגם הספריות בחול כבר הבינו שיש יום קומיקס הבינלאומי, בואו נצטרף. בואו בשבוע הזה נעשה שבוע של פעילויות קומיקס, שבוע של קומיקס כעידוד קריאה, שבוע של מפגשים, כמו שבוע הספר, ככה שבוע קומיקס הם עושים. המון המון דברים, המון פעילויות, וזה באמת אפשר להיכנס, יש, אני אספתי כל מיני לינקים, אני יכולה לשלוח לך שלומית, כל מיני דברים מעניינים שקורים בחול, ספריות שמעלות לאתר שלהם כל מיני פעילויות, כל מיני דפי הפעלה, אפשר סתם להביא, סתם לעשות יום, אם אני אתן לכם דוגמה, אפשר לעשות פעילות של סימניות של קומיקס, של מגנטים של קומיקס, אוקיי? אפשר לקחת דפים, לא יודעת מה, מספר קומיקס ישן, לחתוך אותו ולקחת מגנטים, לבקש מהילדים שיאספו מגנטים ולעשות מגנטים של קומיקס, זה מגניב, נורא, זה כיף, אפשר לעטוף מחברות, לעשות מחברות קומיקס מעוצבות, שיביאו מחברות מהבית ויעצבו, לעשות מין יום כזה של פעילות שהיא אחרת, היא לא הפעילות הרגילה בספרייה, שבאים, משילים וזה, משהו קצת אחר, לדבר עם המורות לאומנות וכולי, משהו שהוא קצת אחר, הוא יותר מעניין, הוא יוצא מהקופסה, שמושך את הילדים, עכשיו אתם יודעים, הילדים מגיעים, הם מגיעים עם קומיקס, והם מגיעים בשביל הקומיקס, ויוצאים עם משהו אחר. יהיו ילדים שזאת תהיה הפעם הראשונה שהם ייכנסו לספרייה, אבל עכשיו פתאום יש להם סיבה להיכנס לספרייה, בגלל שוואו, עושים פה דברים כאילו שלא רגילים, דברים שמעניינים אותי.
אוקיי? שוב, אנחנו יודעים שלילדים יש רתיעה, הם חושבים, כן, ספרייה וזה, זה רק ספרים, והספרנית אומרת להיות בשקט וכולי. אנחנו רוצים לשבור את ה... לשבור את, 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 את הצורה, את הסטריאוטיפ הזה, נכון? אז זה באמת... אני, מיכל, סליחה, אני חושבת ממש, ממש ברגעים האחרונים של המפגש הזה, אולי, אני חושבת שאולי כדאי לסכם. אז זה הדבר האחרון, רק כן, שנייה. רציתי להראות לכם פה יוטיוב וזה, אבל אני רק אספק לספר לכם שעוד משהו, יש המון פעילויות אונליין. תיכנסו ליוטיוב. רציתי להראות לכם את דורית מהיגור, יש לה בית ספר שלהם ללימוד קומיקס. תיכנסו ליוטיוב ותחפשו איך מציירים קומיקס, אתם תראו המון סרטונים. אתם יכולים שיהיה לכם פינה כזאת. עוד משהו, יש המון המון, אני לא יודעת איך זה הולך בבתי ספר, לגבי ספרים דיגיטליים, אם יש לכם אפשרויות להשאיל או לא, אבל יש המון המון ספרים דיגיטליים בקומיקס גם. אולי זה יהיה לכם יותר זול, זה משהו שגם כדאי ויהיה לכם נגיש. תשתמשו בכלים הדיגיטליים, הם המונים, המונים, המונים. ולסיום, בבקשה, הרצל אמר את זה, אני עכשיו עובדת עם שי צ'רקה על ספר, על הרצל, ספר קומיקס, ונתקלתי במשפט הזה ואמרתי, וואו, הרצל דיבר עליי. אז הרצל אמר שאם תרצו אין זו אגדה, וגם אני אומרת, אם תרצו אין זו אגדה, אפשר לעשות המון, והעיקר זה לקרוא קומיקס בעברית. אפשר לעשות המון, יש המון המון דרכים, שוב, לא חייבים להתחיל בגדול, אפשר להתחיל בקטן, אבל הדבר העיקרי הוא, וזה באמת המהות של כל העניין, אנחנו מדברים על למשוך ילדים לספרייה, וברגע שתראו לילדים שאתם קשובים ואתם מחוברים לעולם שלהם ולדברים שמעניינים אותם, שהם יכולים למצוא אצלכם את הדברים האלה שמעניינים אותם, באיזושהי רמה, אז הם יבואו, ואז יהיה כיף. מיכל, המון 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 תודה, אני גם בשם כל הצ'אט פה שמלא בתודות, המפגש מרתק, ואני חושבת שבאמת התלהבות שלך סוחפת את כולנו, אני חושבת שהיא משקפת את ההתלהבות גם של התלמידים מהנושא הזה. תודה על כל הרעיונות, תודה גם לכן שהשתתפתם בצ'אט עם כל הרעיונות שגם אתם נותנות ונותנים. אני המון שאלות פה לגבי רשימות קריאה, אז אני אדבר עם מיכל אחרי המפגש, ואם יהיו עדכונים אני כמובן אשלח. זהו, אני שוב אגיד תודה רבה, תודה מיכל, ואנחנו ניפגש במפגש הרביעי עוד 3 שבועות.